עזה שוקעת במי שופכין. במהלך הגשמים האחרונים, רצועת עזה הוצפה בכמויות אדירות של מי ביוב, עד כדי נהרות ממש. גם בכבישים ששופצו במימון מדינות המפרץ, לאחר שהושמדו במבצע צוק איתן. בצה"ל מזהירים מפני קטסטרופה ברצועה, שתתפוצץ ישר על ישראל. أنا بعيش 27 شخص اللي هو أنا ونسواني وأخويا ونسوانه بأولادنا مع أمي. وكيف الوضع صعب؟ أصعب من صعب. الشتاء المية بتنزل علينا. ما أنت شايف بسطارة البلد. أنا مع أي حاجة بتعمل رخاء للبلد. أي حاجة بتغير وضعنا ووضع أولادنا أنا معها. حل دولتين. أي حاجة هم بيشوفوها وبيحلوا فيها وبتعمل لنا رخاء نحن فيه. רצועת עזה עומדת על סף קריסה של כל התשתיות. דוח של האו"ם טוען שבעוד 4 שנים האזור לא יהיה ראוי למגורי אדם. שלחנו את המצלמות שלנו לבדוק מקרוב את המציאות היומיומית, ומצאנו בעיקר ייאוש ותסכול, שאם שום דבר לא יקרה בקרוב, יהפכו לזעם. مع المقاومة. احنا ضد العدو لأنه احتلوا بلدنا، احتلوا أرضنا. احنا كلياتنا احنا على الأرض هذه كلياتنا مقاومة، حتى لو إنه احنا ما قاومنا احنا مقاوم. משפחת נג'אר, עיקרי מח'אן יונס שביתם נהרס בצוק איתן, גרים כרגע במחנה זמני. הם ממתינים לסיוע מכווית על מנת לבנות מחדש את ביתם. בנם עימד היה פרמדיק בשירות החמאס ונהרג במהלך המבצע. عماد احنا جينا من الحرب كان معانا بعد لما انه رجع قال لا طلبوا له الاسعافات راح ما لقناش لقينا واقع عليه الدار بيت كبير واقع عليه العمود الحمد لله لما رجعنا من الهدنه الحمد لله طلبوه كان معانا طلع وبعدين طلبوه مقاومة لا مش للمقاومة تمريض بيعالج كان بس اضطر يلبس الزي العسكري اضطر يلبس الزي العسكري. והנה עוד משהו שלא שומעים עליו בישראל. מספר ההתאבדויות בעזה גדל ב100%. למרות משטר חמאס הנוקשה, אחוז הפשיעה עולה, ובזמן האחרון מדווחים גם מקרי רצח בתוך המשפחה, דווקא מצד נשים שרוצחות את בעליהן המובטלים. בנוסף לכך, מאות אלפי עזתים צורכים תרופות פסיכיאטריות. There are a number of indications which indicate that Palestinian frustration and desperation has reached high levels here in the Gaza Strip. Look at police reports in terms of crime, in terms of social problems. Just last week, a Palestinian burned himself to death in Gaza. Another person threw himself from a high building. Another incident where a girl killed her mother. צוות הצילום, כמו גם המרואיינים, היו נתונים לפיקוח צמוד של החמאס. ביקורת בוטה כנגד החמאס לא ניתן לשמוע בעזה, אלא רק ברמיזות. Definitely there is a high level of frustration, a high level of desperation as a result of poverty and unemployment, especially among Palestinian youth here in Gaza, where unemployment among Palestinian youth is more than 60%. משפחתו הגדולה של אשרף חביב, שמצטופפת בצריף הקטן הזה, הם בני המזל שעדיין מצליחים להתפרנס. הילדים מוכרים בלונים, המבוגרים מנקים ירקות בסופר, תמורת שקל לקילו. فيش شغل ويعني لا يجيني شغل هناك بطلع ولو في شغل هنا بديش اياه يعني هنا اصلا لو فتح الشغل حيكون ضعيف هناك احسن. אלפי בניינים הושמדו בצוק איתן, אבל שיקומם מתנהל בעצלתיים, בהיעדר חומרי בנייה והתקציבים שהובטחו על ידי הקהילה הבינלאומית. התעשייה היחידה שהשתקמה היא תעשיית המנהרות. עיר תחתית נבנית מתחת לרצועה. חומרי בנייה מנותבים לשם, יחידות יהודיות של החמאס עובדות מסביב לשעון.
רק בחודש האחרון דווח על 7 מנהרות סמוך לגבול ישראל שקרסו. למרות שברור שמדובר בנשק אסטרטגי של החמאס, הגרסה הרשמית שלהם שמדובר בכלל במקבילה העזתית למקלט השכונתי. What the people are digging tunnels is just for the future. All the Israeli drones and fighter jets moving on our sky, there is no place where you can hide. אחמד יוסף, אחת הדמויות הבכירות בחמאס בעזה, טוען בתוקף שלא מדובר במנהרות התקפיות. Sometimes these tunnels is to help the people to find a safe haven or a shelter where they can hide from the Israeli military jet. Yani. Some of these could be as for defensive. Yani. If the Israeli invaded Gaza, the people will surprise them with something. It's defensive. It's defensive. It's not actually, it's like a bunker sometimes. מקלט אולי, אבל כנראה שרק לטובת אנשי הזרוע הצבאית של החמאס. ובינתיים עזה ממשיכה להיות הכלא הגדול בעולם. אין יוצא ואין נכנס. المعبر فتح مرة وحاولت أن أعمل تنسيق أعمل معبر رفح. حاولت أطلع مرة ما زبط لازم أدفع من فلوس. ففتح كمان بعدها كمان شهر. بعد 3 شهور فتح وحاولت أن أعمل تأشيرة لأنه ما نزل اسمي للمسافرين. يعني هم صاروا يعملوا بس إنه نظام التنسيقات إنه هو هاي بدوا عن الأسماء المدرجة من الحكومة. هاي ممكن يعني لو الواحد يدفع فلوس ممكن يطلع قبل ما يطلع اسمه عادي. In the past, there were tunnels that we can smuggling what we need, medical supplies, whatever food, whatever fruits, instead of buying these from the occupation from the Israelis. But unfortunately, after Sisi being ruling Egypt, the situation became more complicated. They demolished most of the tunnels and they kept the crossing closed. התצפיתנים שעוקבים אחרי כוחות צה"ל ליד הגדר, הצעירים שמשליכים אבנים, מתפרעים בודקים את התגובות של החיילים. כל אלו לא פועלים על דעת עצמם, הם נשלחים על ידי חמאס. ההתנגדות היא המפלט של השלטון להסיט את תשומת הלב מהעוני. Hamas popularity has gone down as a result of poverty, unemployment, a closure of the crossings between Gaza and the outside world, and also as a result of the humanitarian situation here in Gaza. Some thought that if you stop the weapon of the muqawama or the resistance, we can start with construction. So this is, you know, unacceptable by the Palestinians, all the Palestinians, not only Hamas. The Israelis stay 1 year or 100 years. Time will come where the Palestinians will restore their land and be able to defeat the Israelis, the Zionists. This conflict will be solved either by peace or by gun. בעזה יש לא מעט מונומנטים שמהללים את המאבק המזוין. אנדרטה זו מוקדשת לאותם אנשי עזדין אל-קסאם שניסו להגיע לקיבוץ זיקים דרך הים במהלך צוק איתן. בכיכר אחרת מוצגים לראווה אותם טילי M75 שנורו לעבר תל אביב. مهما طال الزمان وأبعدتنا المسافات. ובתוך כל זה יש מי שמעיז לחלום. أرضنا يا جوهرة في السماء. לראדה בת ה-20 ואחיה מוחמד בן ה-16 יש אלפי עוקבים בתוך עזה, בגדה ובמדינות ערב. أنا بنبسط كتير لما بغني بس بنبسط أكتر لما أشوف اللي قدامي بيبتسم لما أغني. כשאנחנו חושבים על סג'איה, אנחנו חושבים על קרבות, מערבים ואסון הנגמש, בטח לא על דברים כאלה. אבל התגובות בסביבתם לכך שבחורה שרה בפומבי הם לא אוהדות בלשון המעטה. المجتمع ما بتقبل بسهولة فكرة إنه بنت تغني، زائد ما بتقبل فكرة إنه بنت بتغني زائد هي محجبة. بقول لك يعني في البداية كتير كانوا بيحكوا إنه غادة 6 شهور بالكتير رح تخلع الحجاب.
هاي الامور كانت كتير صعبه، زائد انه ما كانوا بيعرفوا انه انا ومحمد اخوه، كانوا يطلعوا عنا حكي ومن هذا الكلام. بس بالاخير الحمد لله قدرنا يعني نتجاوز كل هاي الامور وفنا حكى عنا، يعني احنا ما دفعنا عن انفسنا، الكلام اللي بنغنيه والموسيقى اللي بنعزفها هي اللي وضحت كل شيء. שאלנו את ראדה, האם היא חוששת ממלחמה חדשה עם ישראל? طبعا الحرب الكبيرة مش هي الحرب اللي بتيجي علينا كل شوي، لا يعني الحرب الكبيرة هي انه احنا عايشين في حصار، ما في اي شيء بتغير، الوضع راكد بطريقة مش طبيعية، هذا هي الحرب الكبيرة علينا. هذا الاشي مش عادي وما حد لازم يعتاد عليه ابدا. مطرح ما عم بتعس في حقل زهور جاي، دم الضحايا